פרק כף בית. לא תראה את שור אחיך או את שיו נידחים והתעלמת מהם, השב תשיבם לאחיך. ואם לא קרוב אחיך אליך ולא ידעתו, ואספתו אל תוך ביתך, והיה עמך עד דראש אחיך אותו, והשב אותו לו. וכן תעשה לחמורו, וכן תעשה לשמלתו, וכן תעשה לכל אבדת אחיך אשר תאבד ממנו, ומצתה לא תוכל להתעלם. לא תראה את חמור אחיך או שורו נופלים בדרך, והתעלמת מהם, הקם תקים עמו. לא יהיה כלי גבר על אישה, ולא ילבש גבר שמלת אישה, כי תועבד אדוני אלוהיך כל עושה אלה. כי יקרא כן ציפור לפניך, בדרך, בכל עץ או על הארץ, אפרוחים או ביצים, והאם רובצת על האפרוחים או על הביצים, לא תיקח האם על הבנים. שלח תשלח את האם, ואת הבנים תיקח לך, למען ייטב לך והארכת ימים. כי תבנה בית חדש, ועשית מעקה לגגיך, ולא תשים דמים בביתך, כי ייפול הנופל ממנו. לא תזרע כרמך כלאיים, פן תקדש המלאה הזרע אשר תזרע, ותבואת הכרם. לא תחרוש בשור ובחמור יחדיו. לא תלבש שעטנז, צמר ופשתים יחדיו. גדילים תעשה לך על ארבע כנפות כסותך אשר תכסה בה. כי כך איש אישה ובא אליה ושנאה, ושם לה עלילות דברים, והוציא עליה שם רע ואמר, את האישה הזאת לקחתי, ואקרב אליה ולא מצאתי לה בתולים. ולקח אבי הנערה ואמה, והוציאו את בתולי הנערה אל זקני העיר השערה. ואמר אבי הנערה אל הזקנים, את ביתי נתתי לאיש הזה, לאישה, וישנאיה. והנה הוא שם עלילות דברים למור, לא מצאתי לבתך בתולים, ואלה בתולי ביתי. ופרסו השמלה לפני זקני העיר, ולקחו זקני העיר ההיא את האיש, ויסרו אותו, ועמשו אותו מאה כסף, ונתנו לאבי הנערה, כי הוציא שם רע על בתולת ישראל, ולא תהיה לאישה, לא יוכל לשלחה כל ימיו. ואם אמת היה הדבר הזה, לא נמצאו בתולים לנערה, והוציאו את הנערה אל פתח בית אביה, וסקלוה אנשי עירה באבנים ומתה, כי עשתה נבלה בישראל לזנות בית אביה, וביערתה הרע מקרבך. כי ימצא איש שוכב עם אישה ועולת בעל, ומתו גם שניהם, האיש השוכב עם האישה והאישה, וביערת הרע מישראל. כי יהיה נערה בתולה, מאורסה לאיש, ומצאה איש בעיר, ושכב עמה, והוצאתם את שניהם אל שער העיר ההיא, וסקלתם אותם באבנים ומתו, את הנערה על דבר אשר לא צעקה בעיר, ואת האיש על דבר אשר עינה את אשת רעהו, וביערת הרע מקרבך. ואם בשדה ימצא האיש את הנערה המאורסה, והחזיק בה האיש ושכב עמה, ומת האיש אשר שכב עמה לבדו, ולנערה לא תעשה דבר, אין לנערה חטא מוות, כי כאשר יקום איש על רעהו ורצחו נפש, כן הדבר הזה. כי בשדה מצאה, צעקה הנערה המאורסה, ואין מושיע לה. כי ימצא איש נערה בתולה אשר לא אורסה, ותפסה ושכב עמה, ונמצאו, ונתן האיש השוכב עמה לאבי הנערה 50 כסף, ולא תהיה לאישה תחת אשר עינה לא יוכל שלחה כל ימיו.